אני מתעסקת בתחום של לובי ושינוי מדיניות בתחום הזנות, מתוך הנחה שבחברה שאני רוצה לחיות בה, זו תופעה שצריכה ללכת ולהצטמצם ולהיעלם מן העולם. כשאני מסתכלת על זנות, מה שחשוב לי זה להסתכל על המציאות ועל העוול שנעשה לנשים בזנות. והשאלה אם הם הגיעו לשם מבחירה או לא, היא שאלה מה זה לא רלוונטית בעיניי. כי השאלה מה קורה להן, ואני מאמינה שכל בן אדם שיכיר את העובדות של הזנות, אם יש לו לב, ולרוב האנשים יש, יסכים איתי שזה דבר נורא. הטעות הכי גדולה זה המחשבה שנשים בזנות עושות מלא כסף וקונות ככה את החופש שלהן, ושזאת האפשרות הכי טובה שיש להן. והאמת היא שנשים בזנות א' לא עושות הרבה כסף, ב' המסלול בזנות מתחיל למעלה ונגמר למטה. כסף שהן מרוויחות הולך לסרסורים ולצריכה של סמים ואלכוהול, שבדרך כלל מתחילה אחרי הכניסה לזנות, בגלל שאף אישה לא יכולה לשכב עם 15 או 20 קליינטים ביום בלי לסמם את עצמה לדעת. זה לא כסף טוב, זה כסף מלוכלך, וככה נשים גם מרגישות ביחס לזה. והן לא מועצמות מזה כלכלית, וזה לא נותן להן את האפשרות לנהל חיי מותרות שאחרת הן לא היו יכולות לנהל. המיתוס הזה על הסטודנטית שמרוויחה מלא כסף בזנות, זה מיתוס שהולך בכל מקום ובכל חברה. אני לא מכירה דוגמאות באופן אישי, וגם אם יש כאלה, הם כנראה אחוז מאוד קטן מה-10,000-15,000 נשים בזנות בישראל. אבל אני לא אופתע אם יש סטודנטיות שהן נשים בזנות, כי המחנה הכי רחב של נשים בזנות זה פגיעה מינית בילדות ובנעורים, רקע של גילוי עריות, רקע של אונס. וכמו שאנחנו יודעים, גם בקרב הסטודנטיות לא חסרות נשים שנפגעו מינית. אז להגיע אל תוך הזנות במנגנון של הרץ עצמי, זה משהו שיכול לקרות גם למישהי סטודנטית.